אם בן אדם נולד בעולם הזה, והוא לא הספיק לעשות את כל העבודה שלו, הוא לא גמר את התיקון, מה שנקרא, את העבודה על עצמו וכולי, אז כמובן שהוא מצד הבורא, זה, הבורא הוא שלם, והוא יבטיח שכל האנושות בסופו של דבר תגיע לשלמות שלה. כל אחד מאיתנו נולד לאיזו משפחה מסוימת, במקום מסוים, עם תכונות מסוימות, גנטיות וכולי, וכל הדברים האלה זה בדיוק מה שהוא צריך להיות. ובדרך כלל, כשאנשים מדברים על גנטיקה, הם מדברים על זה כדבר מופרד מהנשמה. אבל האמת היא שיש קשר עדוק בין גנטיקה לבין גלגול נשמות, על שלישים ועל ריבעים, מה זאת אומרת? זאת אומרת, דור שלישי או רביעי, בדרך כלל הגלגול נשמות הוא אנשים שמחוברים למשפחה שלך באיזושהי צורה. הבורא, בורא עולם, הוא שלם. הוא ברא עולם שלם, שהוא הולך דרך איזשהו תהליך של חוסר שלמות, וחוזר בחזרה לשלמות שלו, בסופו של דבר.